להשתמש ב, או להשתתף בטקס הזה, שאתם חונכים את התצוגה החדשה של מוזיאון השומר. הבית ספר שלנו בשטח ממש גדול, יש בו מלא מבנים והרבה דשא. כדי לשמור על הניקיון, מבוגרים ברחבי בית ספר פחי מחזור נייר ופחים למחזור בקבוקי פלסטיק ופחיות. נערכת כאן תחרות דואטלון, ריצה, אופניים ובסוף שוב ריצה. כשמדובר פה על תחרות לזכרם של נופלי הגליל העליון, של מלחמת לבנון השנייה. ואנחנו עוזרים כאן בארגון, הקבוצה שלנו, פועל גליל עליון, בעזרה של עוד אנשים טובים מכל המקומות, בחסות איגוד הטריאטלון הישראלי. דרך מאוד מאוד טובה להנציח את הבנים שנפלו. כמו שאמרתי קודם, כל אחד מהם בצורה כזאת או אחרת עסק בספורט, ומה יותר טוב מזה להביא את הקהל הרחב ולהשתתף ולקחת חלק פעיל בדואטלון שאנחנו מקיימים כאן. חשוב לנו שגם אנשים מהאזור יזכרו למען מי הם נהרגו. הם נהרגו בעצם למען המדינה, למען העיר, למען האזור. הם מאוד מאוד אהבו את הצפון, הם לא חלמו אף פעם לעזוב פה. הם היו אנשים של כיף, של פאן, של ספורט, וככה זו הדרך שאנחנו החלטנו להנציח אותם, בדרך של פאן, של כיף, של משפחות. מאוד חשוב למשפחות לדעת שכולנו תומכים בהם, שהם לא לבד. למרות שהתחושה הזאת הולכת איתם והם הולכים לישון לבד בלילה במיטה, אבל עדיין יש קהילה שלמה שתומכת ועושה את הכל כדי לא לשכוח את הנופלים. דן נהרג ביום ההולדת שלו, ה-21, חודש אחרי שהוא נפל, ישבנו עם חברים מהכיתה, מהמחזור, מבית ספר, והם סיפרו לנו שהוא כתב שירים. בין המוות לחיים, בין כדאי או לא כדאי, אמשיך להתנדנן עד שתחזרי אליי. על כורסת אור בשמיים, שם האלוהים יושב ומביט בשעשוע, משחק לי עם הלב, מביט בך בשתיקה ולא אומר דבר, והגורל מזכיר לי שוב ש
שאי אפשר. הדברים שאת אמרת לא ישנו את המצב, והרגשות שלי אלייך רק מייסרים אותי עכשיו. אחרי חודשיים שלושה, כשפשוט יכולתי להיכנס לחדר שלו ולחפש, מצאתי קלמר שבו כמה שירים. אחד השירים הולחן על ידי דורון מדלי, והוא שר על ידי פבלו רוזנברג ושלומי שבת. והגורל מזכיר לי שוב שאי אפשר, הדברים שאת אמר לא ישנו את המצב, והרגשות שלי אלייך מייסרים אותי עכשיו, מייסרים אותי עכשיו. יושב לי מול חלון פתוח, גם הגשם לא שכח, הוא מזכיר שכל מה שיש לי זה כלום אם אין לי אותה. באתי לקבל ולהיות חלק מהאירוע המדהים הזה וליהנות מהנוף ולראות מה זה צפון, בכלל לא כמו מרכז. המסלול מדהים, מאוד מהיר, והיה לנו מזג האוויר טוב ונוף מדהים וציפורים בשמיים, והיה ממש נחמד, אווירה מדהימה. הייתי מאוד רוצה שהאירוע הזה יגדל ויתפח, כי זה אירוע ספורטיבי, אני חושב היחידי שישנו בגליל, שמחבר את כל הקהילות, שלכולם יש נגיעה לזה, ושהלוואי שזה יהיה כל שנה רק יגדל, ושיהיה אירוע מכונן שיבואו מכל הארץ להשתתף בזה, ובטח כל הקהילות בגליל. שקרו במהלך השנה, וכמובן זה הקצפת של כל מה שנעשה במהלך השנה, והחבר'ה הטובים ביותר זוכים להופיע בקונצרט סוף השנה. כמובן לא כולם מופיעים, רק הטובים ביותר והקטעים הטובים ביותר, וגם ההקפדה היא על מגוון של כלים, מגוון של אנשים וכו'. שהמורה שלי כתב, קטע מין ג'אז בלוז. חלום? להיות נגן מצליח, מה זאת אומרת?
מרכז קלור זה המקום העיקרי שבו הילדים מכל האזור, הנוער וגם מבוגרים, עושים מוזיקה. אפשר להגיד שמרכז קלור, התרומה העיקרית שלו היא בעשיית תרבות מקומית, ובעצם זה המקום העיקרי בגליל העליון שעושה מוזיקה. אני מרגישה באופן אישי שמרכז קלור נתן לי המון דברים, וזה החל מהשיעור טובה הראשון שמלמד איך להוציא צליל, וזה החל מסתיים בתזמורת של להכיר חברים חדשים ולהתחבר לעוד אנשים שלא הכרתי קודם. וכמובן תוך כל זה, שזה מעבר למוזיקה וצלילים, משלבים פה גם מה שנקרא תורת המוזיקה, של ללמוד למה דווקא אתה מנגן את זה, וכל מיני דברים כאלה שהוסיפו לי הרבה. לא יודע אם זה נעים מאוד לראות כל כך הרבה אנשים שלא מועסקים, אבל למקום כאן, אנחנו נותנים כאן במה עם נציגות של כמעט 30 מפעלים, 30 דורשי, מפעלים שמחפשים עובדים בכל הרמות, החל מעובדים זוטרים וכאלה במהנדסים, בטכנאים, בהנדסאים וכדומה, כולל מנהלי רכש, מנהלי קניות וכדומה. חפש עבודה בתחום הניהול יצור והטיפול. אני בא מהתחום הזה עם הרבה ניסיון ומחפש עבודה. ניהול ואדמיניסטרציה. מזכירה, מנהלת משרד, תחום מבוקש. מה אני מחפש? מועדפת, עבודת יצור, מה שיקחו אותי. מפעל אופטיקה שמיר למעשה שבקיבוץ שמיר על מורדות הגולן, ומפעל ותיק מאוד, נותן פתרונות להרבה מאוד אנשים פה מבחינה תעסוקתית, וזה חשוב לנו שהאנשים מהאזור ישתלבו בצורה הכי טובה בפיתוח שלנו ובייצור ובעשייה. לדעתי הכנס הזה מצוין, אני מקווה שיהיו עוד הרבה כאלה, כי זה מעודד את המעסיקים כן לקלוט עובדים, ואני חושב שהם עושים עבודה יפה פה. זו יוזמה ברוכה, והלוואי וכל שנה יעשו מנהג כזה, אפילו פעם בתקופה. אני חושב שהאנשים הגיעו כאן בהחלטה ברורה לצאת מכאן עם עבודה ביד. ואני מקווה מאוד שכאן הבמה לתת להם את המענה, והם יצאו כאן עם העבודה, ואני מקווה מאוד שמחר בבוקר האנשים שמגיעים היום יתייצבו מחר במקומות העבודה החדשים שלהם.
מתחיל כאן. בסניף בנק נמעיין, לא סלול, לא תמיד מסומן, השביל הזה מתחיל כאן. חוצה את העיר, עולה על ההר, ממשיך על הים, ממשיך גם מחר. חותך באוויר בין הבתים, יוצא אל האור, אל חיים חדשים. לך עליו, עלה עליו עכשיו. מלאכי ציפורים מעליך, מלווים את צעדיך. מרחוק נדלק אור, אל תסתה כדי שתוכל לחזור. אני מאחלת לכל אחד ואחת מכם דרך צלחה, אוהבת אורי. בוגרים טריים, תודה על שנים מיוחדות ועמוסות בחוויות. תודה על הרבה סיפורים. על הרבה פתיחות. על הרבה משפטי מחץ. תודה על הרבה תמונות מרגשות באלבום. תודה על הרבה חיוכים, על הרבה ויכוחים. תודה על שנים מעניינות ועל רגעים בלתי נשכחים. תודה על שעזרנו זה לזה לגדול ולהתבגר למה שאנחנו כרגע. עכשיו הגיע הזמן להיפרד, אבל אני מקווה שזה לא הסוף באמת הגיע, אלא רק הלוקיישן משתנה. מחזור נעלף, אנחנו מחזור מנצח. כמו בסיפורים, אנחנו תמיד נאמין שיום יבוא ושוב תהיו איתנו עם אותו חיוך ועם אותה תקווה. ובינתיים נתפלל לטוב, נדאג מאוד ונסתיר כאילו לא. וכמו תמיד נמשיך לאהוב, כי אתם שלנו. לא בחרנו, רק קיבלנו מתנה. כך היה וכך יהיה, חיים שהם חלום וחלום שהוא חיים. ערב טוב. מי למדינה אלה?
דבר עברית כמונו הצברים. Thank you.